שאנחנו נוקטים בה, שממשלת ביבי נוקטת המדיניות הרת אסון. אני יוצא מנקודת הנחה ואני מאמין שאנחנו בדרך להסכם. אני מסכים עם חברים שההסכם אוטוטו קרוב. תפקידנו עכשיו למנוע את העימות הבא. בכדי להביא שלום ושלווה לתושבי הדרום, איך מונעים את העימות הבא? עכשיו, איך? רק בהסדר מדיני מיידי. בלי הסדר מדיני מיידי, כל זה פסק. אבל אתה יודע איך זה עובד. יהיה הסדר עם החמאס, רק שנייה, יהיה הסדר עם החמאס, נגיד נגיע אליו ב-24 שעות הקרובות, ואז יהיו כמה ימים של שקט, אולי כמה שבועות, ואז יהיה ארגון קיצוני שאולי קוראים לו הג'יהאד, אולי קוראים לו בשם אחר שיקום, והחמאס, איך אומרים, לא יצליח לאכוף את מרותו על הארגון הקיצוני הזה. אז מה? אז חוזרים ללחימה? אז השאיפה והרצון של כולנו, שיהיה גם בקו הפלסטיני בין פתח לחמאס וכל הארגונים, תהיה אחדות בקטע הזה. אבל כל המערכות, כל הסרטים שאנחנו חוזרים ונשנים, זה עוד מתכון שונה לעוד מבצע. אני אומר ומדגיש, וממש דברים מאוד ברורים לי. נוצר מצב שמדיניות הממשלה הנוכחית, מדיניות ביבי ומדיניות חמאס, נמצאים באותו מהלך. זה שערוריה. זה לא שערוריה, אני אגיד, לא, תן את הדבר הזה, שאנשים מתובחים בבאר שבע, זאת שערוריה. אתה מועמד להיות חבר כנסת. המצב הכלכלי העולמי, המשבר הכלכלי העולמי שעומד בפתחנו, שמאיים על כל בית ובית במדינת ישראל, ואוטוטו בדרך, עכשיו אנחנו מסיתים את כל הדיון לעזה. מה שאתה אומר זה מה? שחמאס הוא פרטנר שאפשר לקיים איתו דיאלוג ישיר אפילו? זה מה שאתה מכוון אליו? בשלב זה חייבים לדבר איתו. בשלב ארוך הפרטנר הוא... מדברים איתו, גם אם לא בצורה ישירה. יפה מאוד, חייבים לדבר איתו, לא לדבר איתו רק בזמני מבצע, לדבר איתו לאורך זמן. תן לי להשלים את הסוגיה. מה שקורה אצלנו, המשבר הכלכלי שהוא עומד בפתח, שהוא אמור להיות הפצצה המתקתקת שתגיע לכל בית ובית, שרוצים להסיח את הדעת מהמשבר שעומד בפתחנו, ומצד שני חמאס, כי רוצה להוכיח הגיבור הגדול לכולם שאני תנועת ההתנגדות. זה משרת את שני הצדדים. אז משרת את שני הצדדים, ואנחנו משחקים לידיים שלהם. תרצה או לא תרצה, אנחנו מדברים עם חמאס, דיברנו איתו סביב גלעד שליט, אנחנו מדברים איתו עכשיו, אז גם אם אין טלפון ישיר בין עזה לתל אביב, לקריה, אז יש דיבורים. אני יושב פה, ובעוד מוקרנות התמונות, ומר בוקר מודיש